שלום לכולם. דאצ'ה סנדרו ידנית 2016. הלכה הידית הזאת של האיתותים. הצופר לא עובד כשהאורות דלוקים, מה שמשאיר אותי בהחלטה או שאני עם אורות או שאני עם צופר. וואלה, לא רציתי. המחיר שרצו לקחת בארץ לא הגיוני, אז פניתי לאלי אקספרס. כזה דבר 30 שקל, 30 ומשהו שקל, כולל משלוח באלי אקספרס. 5 דקות להחליף, שטויות. המלצה חמה. בעיקרון מפרקים את הפלסטיק הזה ואת הפלסטיק העליון. 2 ברגים של כוכב. 2 פלסטיקים פשוטים, תולשים אותם אחר כך עם קליפסים. פה אפשר לראות 2 ברגים, גם כן כוכב. מורידים אותם, מוציאים את זה. יש פה חיבור מאוד מאוד בסיסי, כזה, של חשמל. מחליפים, בבקשה, עכשיו הכל עובד. הנה, הדלקתי אורות, יש צופר. קיצור, אל תיתנו לאנשים לעקוץ אתכם. אלי אקספרס אחלה דבר, ממליץ.